הרעיון לפרויקט נולד לפני בערך 7 שנים, פחות או יותר אחרי התקופה של המחאה החברתית. המחאה מאוד העסיקה אותי ואת החברים שלי. הרגשנו שזה מדבר ממש עלינו, שאנחנו רוצים לגור במרכז תל אביב ולהיות חלק מה שקורה פה, אבל המחירים של השכירויות הם פשוט לא הגיוניות. ובתוך כל זה נולד רעיון שהוא לקיחת אחריות. היי, אני אמרי, אני בן 33, אני שיווק. אני אחד המקימים והיזמים של הפרויקט פוטלאץ' ואני גם הדייר הראשון בפוטלאץ' ברחוב הקונגרס 9 בתל אביב. אני מאמין שיש אפשרות להוריד את שכר הדירה ואני חושב שהפתרון הוא דרך שיתוף פעולה בין דיירים ואני שמח להיות חלק מהניסיון הראשון לעשות את זה. ובמסגרת מערכת יחסים שיש לי עם חברת הנדלן E-Wave, סיפרתי להם את הרעיון ומאוד התלהבו ונתנו לי את האפשרות בעצם להרים את זה פה בבניין שהוא מיועד להריסה בעוד שנתיים. זאת אומרת שיש לנו איזושהי אפשרות כזאת של זמן, פרק זמן מוגבל, לראות אם הרעיון הזה גם יכול לפגוש את המציאות. אני אהיה מאוד סקרן להכיר ולשמוע מי עוד גר פה ואני חושב שאני אהיה מאוד מארח. יש לי פה את המרפסת המגניבה ואני יכול בקלות לדמיין איך חברי הקהילה של הבניין נפגשים פה, אם זה בבוקר לעשות יוגה של בוקר ואם זה בערב לעשות שחטה של ערב. אני מאוד אשמח שיהיה בבניין שכנים שהם חזקים בתחום הקולינרי ושיהיה מי שיודע לבשל ואני אדע בדיוק לאיזה דלת אני צריך לדפוק כדי לקחת ביס. תפילין, כי אני מניח בבוקר וזה חשוב לי להתחיל את היום מחובר לרוח ולעצמי. ותמיד יהיה לי בבית קסמים, כאלה עם החוט הדנטלי השווים יותר, שכזה יהיה נקי וריח טוב, אז זה גם יהיה פרקטי.